נסביר קצת עוד טיפה את נושא החיסרון, כי זה דבר מרכזי שהאדם יבין שיש לו חיסרון, וזה דבר טוב שיש לו את החיסרון הזה. הוא לא צריך להסתיר אותו, הוא לא צריך לדחוק אותו לפינה, והוא לא צריך לחפות עליו בדרכים של אנוכיות וכוחניות. מצבי חסר. מה השיבוש במצבי חסר? האדם נולד להיות בחיסרון, חיסרון, חוסר אונים, כמתנה רוחנית מהבורא לאדם. המתנה הרוחנית הזאת בסופו של דבר תאפשר לאדם לעלות לכיוון המדרגה של הבורא, שזה מקום שבשאיפה כל אדם רוצה להיות בו. מקום של חופש, של נחת, של חוסר דאגה, של אהבה, של שלמות. הפתרון של החברה המודרנית למצבי החיסרון מהו? הם יוצרים סטארט-אפ. אני קורא לזה המפלצת המודרנית כאידיאל קיומי. יש מפלצת מודרנית, סטארט-אפ של החברה המודרנית המערבית, וכל השאר, היום כבר אין להבדיל. הסטארט-אפ הזה אומר לך, אתה חייב להיות מצליחן, מצליחנות, גדלות. אתה צריך להיות בשליטה על כל דבר ודבר שקורה לך. שליטה מלאה. על המזג האוויר, על הכסף, על ההוא, על הזה, על הילדים, על האישה, על החברים, על כל מה שקורה. תהיה בשליטה. כוחי ועוצם ידי, אני עם הכוחות שלי, האינסופיים האלה, יכול לעשות הכל. כסף, פרסום, אנוכיות, חוצפה, ביקורת, שלילת הזולת. אני בלבד. כל אלה זה סטארט-אפ של החברה המודרנית. זאת המפלצת. מה הדבר הזה גורר אצל האדם עצמו? גורר חולי נפש, סטרס, מתח, דיכאון, תסכול, מרמור, כעס, עצבנות וחרדה. החולי נפש הזה גורם לדיכוי של המערכת החיסונית. כתוצאה מהדיכוי הזה, חוסר זיהוי של הסכנה בתאי הגידול. המערכת החיסונית לא מזהה את הסכנה בתאי הגידול. כתוצאה מזה נוצרים תאים בעלי אופי של לקבל על מנת לקבל. תאים בעלי אופי של לקבל על מנת לקבל נקראים תאי סרטן. יש סימביוזה בין הגידול ומערכת החיסון. המערכת החיסון, דרך המחשב הראשי של האדם, היא מבינה שזה, התאים האלה זה הפתרון המיטבי לאדם בשביל לפתור לו את בעיית החיסרון שלו, ויש צורך לסייע לו להצליח לסטארט-אפ הזה. זה סטארט-אפ, חייבים לעזור לו להצליח. כתוצאה מזה נוצרים תאי סרטן. המצליחנות והשליטה וכל הדברים האלה יוצרים חולי בגוף. שוב, הם בעצמם יוצרים חולי בגוף, או דרך הסטרס והדיכאון והתסכול מדכאים את מערכת החיסון ונוצר חולי בגוף. אבל כל המצב הזה משדר לתאי הגוף, יש צורך לייצר תאי גידול. זה ההצלה שלכם. זה ההצלה, זה ההצלחה האמיתית שלכם. ולכן נוצר הגידול ברמה הרוחנית, חוסר עבודה רוחנית נכונה.